פרשת השבוע היא פרשת במדבר, יש שיאמרו במדבר, כך זה כתוב בתורה, וכמעט כל שנה הפרשה הסמוכה לחג השבועות, חג מתן תורה, היא פרשת במדבר. אז אנחנו ננסה היום לדבר גם וגם, לחבר ביניהם. נתחיל במגילת רות. המנהג הוא לקרוא את מגילת רות בחג השבועות, ואנחנו נעסוק היום בעיקר במגילת רות. מגילת רות, אחד מספרי התנ"ך, אגב מתוך 5 המגילות, מבחינה כרונולוגית, מגילת רות היא הראשונה ביניהם, היא מתרחשת בתקופת שפוט השופטים, ואומר עוד לפני תקופת המלכים, רק לשם ההשוואה, מגילת אסתר, תקופה הרבה יותר מאוחרת, מגילת אסתר זה אחרי שכבר היו מלכים והיה בית מקדש ונחרב בית המקדש, בין בית ראשון לבית שני, אז מתרחשת העלילה של מגילת אסתר. מגילת רות הרבה יותר קדומה. מגילת רות, אם נקרא אותה מתחילתה ועד סופה, אנחנו עלולים לגלות שאין בו איזה דרמה גדולה. יש בה סיפור משפחתי אינטימי, אין בה מלחמה, אין בה גזרה או סכנה לאומית, אין אפילו איזה גבורה יוצאת דופן, אין נבואה, אין שליחות מטעם השם, הקדוש ברוך הוא לא פונה אל אף אחד במגילת רות. ולמעשה אפשר לחלק אותה, את מגילת רות, ל3 חלקים. מבוא, תוכן ודברי סיום. המבוא שלה זה 5 פסוקים הראשונים. בואו נראה את 5 פסוקים הראשונים של מגילת רות. ויהי בימי שפוט השופטים ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ו7 בניו. בהתחלה לא כתוב מה השם שלו, אבל מיד אחר כך כתוב, ושם האיש אלימלך ושם אשתו נעמי, ושם 2 בניו מחלון וחיליון, אפרתי מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב והיו שם. באמת יש לנו יהודים משבט יהודה, גרים בבית לחם, היה רעב בארץ, והם הולכים לגור בשדה מואב, במדינה אחרת. וימות אלימלך איש נעמי, ותישאר יהיו 2 בניה. ואז וייסעו להם נשים מואביות, שם אחת עורפה ושם השני רות, וישבו שם כ10 שנים, הם עדיין גרים בשדה מואב. וימותו גם שניהם מחלון וחיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. אפשר להגיד שזו ההקדמה, זה המבוא. ב5 פסוקים האלה יש פה סיפור שנמשך על 10 שנים, ואנחנו מוצאים פה רעב, גלות, עקרות, מיתה, אלמנות. אז זה הפתיחה. בפסוקים האחרונים, 5 הפסוקים האחרונים של מגילת רות, אנחנו נמצא שם שלשלת יוחסין של 10 הדורות פרץ בן יהודה עד דוד המלך. זאת אומרת שאפשר להגיד שה5 פסוקים האחרונים שעוסקים בשלשלת של דוד המלך הם לא חלק אינטגרלי מהסיפור של מגילת רות. בין הפתיחה לסיום יש 75 פסוקים שמספרים סיפור שקרה בתקופה קצרה יחסית. זה לא סיפור ארוך, זה סיפור שקרה במשך כמה חודשים, מתחילת קציר השעורים וקציר החיטים עד כלותו ועד לזריעת השעורים בגורן, תקופה של כמה חודשים. אם כבר דיברנו במגילת רות, אז בואו רגע נסכם מה קרה במגילת רות, אחרי שטרגדיה פגעה במשפחה הזאת. נעמי חוזרת עם 2 כלותיה לבית לחם, היא מפצירה בהם לחזור לביתם, אין להם מה לחפש אצל היהודים בבית לחם, והן אומרות שהן רוצות להישאר איתה, והיא מתאמצת שוב לשכנע אותם לחזור. אז עורפה משתכנעת וחוזרת לשדה מואב, רות מתעקשת להתלוות לחמותה ומצהירה על כך שהיא הולכת להיות מסורה לה לנצח, רק המוות יפריד ביני ובינך. בהמשך הסיפור רות מצליחה להשיג אוכל עבורה ועבור נעמי מבועז שהוא קרוב משפחה, הוא בעל אדמות השים מבית לחם. אחר כך ניגשת רות לבועז בלילה בשדותיו,
בכוונה להביא לנישואין שיבטיחו המשכיות למשפחה שלה, למשפחתה ונחלתה של נעמי, כדי להציל את השם של משפחת אלימלך ובניו ונעמי, אז היא רוצה להתחתן עם בועז. בועז מבטיח לה שהוא יהיה אחראי, לא בטוח שהוא יתחתן איתה, אבל הוא יהיה אחראי לכך שהיא תתחתן. הסיפור מסתיים ובסוף שמח, הוא אכן מתחתן איתה ונולד להם בן. עובד, שהוא היה אבי ישי, אבי דוד. מה המסר של מגילת רות? בדרך כלל ספרי הכתובים, הנביאים, יש בהם איזה מסר, מסר לאומי, מסר מוסרי, מסר דתי. מגילת רות לכאורה אין בה איזשהו מסר דתי או מוסרי חד משמעי. יש בה, גם לא נראה שיש לה איזו חשיבות היסטורית, כן? נכון שבסוף בסוף בסוף נולד ממנה דוד, אבל אנחנו לא מספרים על כל הסבתות של דוד. אז למה בכל זאת הוא נכנס לתנ"ך? מדוע ראו לנכון להכניס את הסיפור הזה, סיפור נחמד מאוד, יש בו סוף טוב, למה הוא נכנס לתנ"ך? מה המשמעות העמוקה של מגילת רות? שאלה נוספת, אם המגילה פותחת במילים ויהי בימי שפוט השופטים, אז הכי טבעי היה שהסיפור הזה יסופר בספר שופטים. המגילה הזאת קורית, הסיפור הזה קורה בתקופת השופטים. מהי תקופת השופטים? תקופת השופטים זה אחרי שעם ישראל מתנחל בארץ ישראל, אחרי שיהושע מביא את עם ישראל לארץ ישראל, ויהושע נפטר, עם ישראל עוד אין מלוכה בארץ ישראל, ומי מנהל אותם? מנהלים אותם שופטים. מה זה שופטים? שופטים זה מעין מנהיגים מקומיים, שמדי פעם צצים ומגנים עליהם, מנהלים אותם, יפתח, גדעון, שמשון, כן, זה ספר שופטים. אז אם מגילת רות קורית, מתרחשת בתקופת שפוט השופטים, למה היא לא חלק אינטגרלי מספר שופטים? למה היא ספר כשלעצמו? אגב, יש כאלה שרואים אותה כחלק מספר שופטים. למשל יוסף בן מתתיהו. הוא חיבר פולמוס נגד אפיון, משהו כזה, ושם הוא מדבר שבקנון היהודי, כביכול בתנ"ך היהודי יש 22 ספרים. עכשיו אנחנו יודעים שיש 24 ספרים. אז התיאוריה היא שהוא חיבר בין ספרי רות ושופטים, ואיכה הוא חיבר בינו לבין ספר ירמיהו. זאת אומרת שיש שיגידו שמגילת רות בעצם היא לא ספר כשלעצמו, והיא בימי שפוט השופטים, זה חלק מספר שופטים. אז שאלנו כאן כמה שאלות, ולמעשה מי ששואל את השאלה שפתחנו בה, מדוע בכלל נכתבה מגילת רות? מה יש בה? אין בה איזה הלכות, אין בה נבואה, אין בה גזרה, אין בה סכנה, רק לשם ההשוואה, כן? במגילת אסתר למשל, סכנה לאומית, כן? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, רצו להרוג את כולנו. אז אפשר להבין שלמה הסיפור הזה כל כך חשוב. אבל מגילת רות, משפחה שהייתה במצוקה, שכול, אלמנות, טרגדיה נוראה, בסוף איכשהו יש שם וזכר למשפחה הזאת, זה כל הסיפור לכאורה. אבל אין התערבות של הקדוש ברוך הוא, אין אזכור כמעט ואין. פעם אחת בסוף רק. במגילת רות? כן. כן, מזכירים את הקדוש ברוך הוא בדיבורים, בין האנשים. בין האנשים מזכירים את שם השם, אבל באמת לא, נכון, כמו שאתה אומר, אין איזו התערבות חד משמעית, שהקדוש ברוך הוא ככה מתערב באירועים האלה, אין נביא, אין שליחות מטעם השם. אז את השאלה הזאת שואל כבר המדרש, מדרש מאוד מפורסם, הרבה מצטטים אותו, בואו נראה. אמר רבי זעירא, מגילה זו אין בה לא טומאה ולא טהרה, ולא איסור ולא היתר, ולמה נכתבה? והתשובה של רבי זעירא,
ללמדך כמה שכר טוב לגומלי חסדים. מגילה הזאת היא מגילת החסד. היא מלמדת אותנו כמה שכר טוב מקבלים גומלי חסדים. נו, מי כאן הגומל חסדים שקיבל שכר טוב? אז בצורה די מובהקת, גומל החסדים הגדול של מגילת רות זאת רות בעצמה. רות בעצמה שהיא מתמסרת לנעמי וממקדת את כל המאמצים שלה לדאוג לרווחתה ולבנות את החיים ההרוסים של נעמי. לכאורה חייה של נעמי נהרסו, אל תיקחו לי נעמי, תיקחו לי מרה, כך היא אומרת על עצמה, וכדי להציל משהו כביכול מהחיים שלה, אז היא מתמסרת בשבילה, מביאה לה אוכל, ובסוף היא גם דואגת לכך שיוולד לה ילד, ובמובן מסוים היא מוסרת לה את הילד שלה, ואומרים כולם יולד בן לנעמי, כביכול היא מצילה את השם, את הזכר של המשפחה הזאת של נעמי. בעצם בכל פרק במגילת רות, אנחנו רואים את ההתמסרות של רות לנעמי. בפרק הראשון, רות נשארת עם חמותה, המבודדת והמזדקנת, למרות שנעמי אומרת לה, אף אחד לא יתחתן איתך ולא יוולדו לך ילדים אם את נשארת איתי, והיא בכל זאת נשארת איתה. בפרק ב', רות מוותרת על הכבוד העצמי שלה והולכת ללקט תבואה בשדות, כמו ענייה, כדי להשיג מזון לה ולחמותה. בפרק ג', רות מסכימה לרעיון של נעמי, לסכן את השם הטוב שלה, ולהציע את עצמה לבועז, כדי ללדת ילדים שהם יהיו העתיד של נעמי. ובפרק ד', אכן רות יולדת ילד, והיא בעצם, אפשר להגיד, די יוצאת מהסיפור. רות יוצאת מהסיפור, והיא בעצם מרשה לנעמי לאמץ את הילד, כביכול הוא הילד של נעמי. במובן מסוים, רות מקריבה את עצמה ואת זכויותיה כאימא למען חמותה. רות פעם אחר פעם, אם תרצו, מחבלת באינטרסים של עצמה. היא מקריבה את האינטרסים של עצמה למען חמותה. וזה מעורר שאלה, למה שזאת מגילת החסד? יש פה עוד חסדים במגילה, למשל החסד של בועז, שהוא מסכים בכלל להתחתן עם רות ולהקים שם למשפחה הזאת שבינתיים אין לה זכר, אין לה שארית. אבל האם מגילת רות בעצם מעודדת אותנו להקריב את עצמנו למען האחר? האם זה מעשה החסד? היו גומלי חסדים מאוד גדולים ביהדות לפני מגילת רות. אולי אבי החסד זה אברהם אבינו. הכנסת אורחים יוצאת הדופן שלו. גם רבקה. ופה אנחנו מוצאים איזה סוג אחר של חסד. הקרבה עצמית. לבטל את האישיות, לבטל את האינטרסים שלך, לחבל באינטרסים שלך בשביל מישהו אחר. האם זה מעשה החסד שמגילת רות רוצה בעצם לעודד אותנו ללכת לאורו, להקריב את עצמנו למען האחר? האם זה איזושהי חובה מוסרית? נשאיר את השאלה הזאת בצד, ונראה עכשיו קטע נוסף שמתייחס למטרה של כתיבת מגילת רות. הקטע הזה מופיע בזוהר. אמר רבי יוסי בן קיסמא, תמיהה אני, מגילה זו לא באה אלא כדי לייחס זרע דוד שבא מרות המואביה. זאת אומרת, במקור החדש, אנחנו רואים שהמטרה של מגילת רות, לייחס את דוד המלך. קודם ראינו שהמטרה שלה לתת שכר לגומלי חסדים, ועכשיו אנחנו רואים רעיון נוסף, לייחס את דוד המלך. עכשיו זה מקבל סוג של חיזוק, כי הסיום של מגילת רות מסתיימת בשושלת של דוד. המילה האחרונה במגילת רות, המילה היא דוד, ואישה יוליד את דוד.
אז יש פה איזה חיזוק לרעיון הזה, שמגילת רות מטרתה לתת את הייחוס, את השושלת של דוד המלך, ועדיין, כדי לתת את הייחוס של דוד המלך, אפשר למצוא פסוק בספר שמואל, ולכתוב שמה שדוד הוא צאצא של רות. אנחנו מבינים שהנושא הזה של הייחוס של דוד המלך, הוא ייחוס, אפשר להגיד, קצת מאתגר, כי דוד, כמו שמסתבר במגילת רות, הוא צאצא של גיורת מואביה. אנחנו מכירים את זה מהתורה, שהעם ישראל מאפשר להתגייר, אבל יש עם אחד, אומה אחת, לא אומה אחת, אולי שתי אומות, שאי אפשר, שגם אם יתגיירו, זאת אומרת, אני רוצה לחדד, אפשר להתגייר מכל האומות, אבל מהאומה הזאת, עמון ומואב, גם אם יתגיירו, הם לא יוכלו לבוא בקהל השם, אי אפשר להתחתן איתם. הם פסולים לבוא בקהל השם. הם צריכים למצוא פתרונות הלכתיים. כתוב בתורה, בפרשת כי תצא, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל השם עד עולם. על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך לצאתכם ממצרים. זאת אומרת, אי אפשר להתחתן עם גרים אוהבים, גם לא עם הבנים שלהם, גם דור עשירי עד עולם בעצם. למה אי אפשר להתחתן איתם עד עולם? כי הם קמצנים ואכזריים ואגואיסטים, והם ראו את עם ישראל סובל במדבר, והם לא קידמו אתכם בלחם ומים, לא נתנו להם לחם ומים, היו אכזריים מאוד. אז איך בכלל באמת אפשר, איך בועז התחתן עם רות, איך דוד המלך, שהוא צאצא של רות, איך הוא יכול להתחתן עם נשים יהודיות, איך הוא יכול להיות מלך? אז באמת החז"ל אומרים, שאומנם כתוב לא יבוא עמוני או מואבי בקהל השם, אבל מדובר פה רק על הגברים. הגברים, ציפינו מהם שהם יבואו לקדם אתכם בלחם ובמים. אבל אנשים, המואביות והעמוניות, אם הם יתגיירו, הם יוכלו להתחתן עם יהודים, יכולים לבוא בקהל השם, והצאצאים שלהם הם יהודים כשרים לכל דבר. ודוד אומנם הוא צאצא של העם הזה, של מואב, אבל הוא לא צאצא של גבר מואבי. הוא צאצא של אישה מואביה. ולכן היא עצמה מותרת, והצאצאים שלה מותרים לבוא בקהל השם. עכשיו אני רוצה לחבר את המקורות השונים, את הרעיונות השונים. את הרעיונות הבאים נשאבתי מתוך ספרה של דוקטור יעל ציגלר, שכתבה ספר על מגילת רות, נקרא מניכור למלוכה, ואנחנו ראינו פה שני הסברים, למה מגילת רות נכתבה? האם כדי לתת שכר לגומלי חסדים? ודיברנו שהחסד שם הוא חסד יוצא דופן, הוא חסד הירואי של הקרבה עצמית, של ויתור על כל העצמיות, וראינו מקור נוסף שלייחס את שושלת דוד המלך. אם נרצה, מגילת רות בעצם באה ואומרת שגם אם השושלת של דוד המלך לכאורה בעייתית, כי הוא מגיע מהעם המואבי, אבל כל הבעיה אצל המואבים זה האכזריות שלהם, זה האפתיות, זה האדישות שלהם לסבלו של האחר. אבל זה מסתבר נכון לגברים המואבים. הנה לנו אישה מואביה שעושה מעשה בדיוק הפוך. היא אכפתית, היא מקריבה את עצמה, היא מסורה, ולכן השושלת של דוד המלך שושלת נקייה, היא שושלת טהורה. כי הוא לא מגיע מהגברים האכזריים, הוא מגיע מאנשים, מאישה אחת ספציפית, שהיא מאוד מאוד נדיבה. בעצם, מגילת רות היא המפתח למלוכה בעם ישראל. בתקופה הזאת, תקופת שפוט השופטים, אין מלוכה בעם ישראל, והמלוכה תגיע כמה דורות אחריה, היא תתחיל בשאול המלך, ואחר כך, כששאול נכשל, אז היא ממשיכה אל דוד המלך, ודוד הוא סמל המלוכה בעם ישראל. כן? גם המלוכה העתידית היא תהיה מזרע דוד. עכשיו, יש בעיה עם המלוכה בעם ישראל. מצד אחד,
התורה אומרת שצריך למנות מלך. פרשת שופטים בספר דברים, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, וירישת וישבת בה, ואמרת, אשים עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, שום תשים עליך מלך, אשר יבחר השם אלוקיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך. שום תשים עליך מלך. לכאורה יש פה אמירה חד משמעית, אבל שימו לב להסתייגות. ואמרת, אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. אז שום תשים עליך מלך. זאת אומרת, בתוך הטקסט, אם תרצו, יש סאבטקסט. ובסאבטקסט כתוב שזה לא חד משמעי לשים מלך, למנות מלך. אלא אם אתה, עם ישראל, רוצה מלך ככל הגויים, זה מרגיש תופעה שלילית. טוב, אם אתה רוצה ככל הגויים, בסדר, שום תשים עליך מלך. ואכן כשעם ישראל רוצה מלך, אחרי תקופת השופטים, עם ישראל מגיע לשמואל הנביא, ואומר לו, בואו נראה את הפסוקים, והתקבצו כל זקני ישראל ויבואו לשמואל הרמתה, ואמרו אליו, הנה אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים, ממש, כמעט אותם מילים, ואמרת, שימה עליי מלך ככל הגויים, ובאמת זה מה שקרה, הם אמרו לשמואל, שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. איך שמואל מגיב? וירע הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנה לנו מלך לשופטנו. והתפלל שמואל אל השם, ויאמר השם אל שמואל, שמע בקול העם בקול אשר אמרו אליך, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם. אז זה די מבלבל. מצד אחד התורה אומרת, שום תשים עליך מלך, מצד שני התורה רומזת, שזה לא דבר חיובי. אחר כך כשעם ישראל רוצים מלך, אז שמואל הנביא במקום לעודד אותם, הוא כועס עליהם, הוא לא רואה את זאת בעין חיובית, וגם הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה לא נגדך, זה נגדי. אותי מעשו ממלוך עליהם, אבל מה? תן להם, תקשיב להם, תתן להם מלך. אז מלוכה בישראל זה טוב או רע. קשה לומר שהיהדות והתורה היא נגד משטר מלוכני. למה אני אומר את זה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם וגם ליעקב שיצאו מהם מלכים. יצאו מהם מלכים, בואו נראה. פסוקים בספר בראשית. והפרעתי אותך במאוד מאוד נתתיך לגויים ומלכים ממך יצאו. זה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם. עוד פסוק שאומר לאברהם, וברכתי אותה את שרה, וגם נתתי ממנה לך בן וברכתיה והייתה לגויים מלכי עמים ממנה יהיו. ומה שהוא אומר ליעקב, ואומר לו אלוקים אני כאל שדי פרא וגוי וקהל גויים יהיה ממכה ומלכים מחלציך יצאו. אז זה נראה שהמלוכה היא דבר חיובי. אנחנו גם רואים שבפועל כשלעם ישראל לא היה מלך, וזה אולי התקופה המאופיינת ביותר, זה תקופת השופטים, כן? אז עם ישראל מגיע להידרדרות נוראית בהיעדר מלוכה. יש פסוק שחוזר על עצמו כמה פעמים בספר שופטים, והוא גם מסיים את ספר שופטים. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. אם אין מונרכיה, אם אין מלוכה, יש אנרכיה. וספר שופטים, הסיפור שמסיים אותו, זה סיפור פילגש בגבעה, שהוא דומה להחריד לסיפור סדום ועמורה, והוא יוצר לתחושה שהחברה היהודית היא כבר בדרך להרס עצמי. קורה שם דברים מזעזעים, כולל התעללות באישה, כולל מלחמת אחים, וספר שופטים, אחרי הסיפור הזה שפילגש בגבעה, מסתיים באמירה מהדהדת. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. זאת אומרת, ההידרדרות הזאת, הדתית, החברתית, המוסרית, מגיעה ככל הנראה, בין השאר, כי אין מלך בישראל. אבל, אנחנו מבינים את הסכנה שבמלוכה. יש משפט מפורסם שאמר אותו הלורד אקטון האנגלי, הוא אמר פעם שהכוח משחית,
והכוח המוחלט משחית באופן מוחלט. כשאנשים יש כוח בידיים, זה משנה אותם לרע. הכוח משחית את האנשים. ומלך שמקבל כוח לידיו, הוא מתחיל להתבלבל. הרבה פעמים יש לנו ביקורת על כל מיני אנשים, מנהיגי ציבור. קל לשפוט אותם, אבל למעשה מסתבר שגם אם אנחנו היינו במקומם והיינו מקבלים כוח לידיים, זה מסכן את האישיות שלנו. זה ניסיון מאוד קשה. הכוח משחית. אגב, כוח משחית לאו דווקא להיות מנהיג ציבור. גם כשאתה מגיע לאיזה פקיד במשרד ממשלתי, יש לו כוח עליך, לפעמים אתה מגיע ככה קטן וחלש, ואתה רוצה עזרה, והוא יושב שם, והוא עכשיו, הוא בעל הכוח, הוא בעל העמדה, ואתה מגיע שפוף. והרבה פעמים זה גורם לו להתנהג אליך בצורה כוחנית. כי הוא מרגיש משהו בתת מודע שיש לו כוח. אז הכוח משנה את האדם. והתורה חוששת בדיוק על הנושא הזה, שהמלך שיקבל כוח לידיו, הוא יהפוך להיות מושחת. והמקרא, הפסוקים בתורה, בפרשת שופטים, הם מגבילים את המלך. כנראה בדיוק מהסיבה הזאת. הנה. רק לא ירבה לו סוסים ולא ישיב את המצרים למען רבות סוס, והשם אמר לכם לא תוסיפו נשים בדרך הזה עוד, ולא ירבה לו נשים, ולא יעשו לבבו, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. והיה כשבתו על כיסא ממלכתו וכתב לו את משנה התורה הזאת, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו, למען נלמד ליראה את השם אלוקיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת, לבלתי ירום לבבו מאחיו, ולבלתי סור מן המצרים ימין ושמאל. למען יאריך ימים על ממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל. זאת אומרת, התורה בעצם מביעה את החשש הזה. מוסד המלוכה הוא מוסד מסוכן. הוא עלול להשחית את המלך, את האנשים שמחזיקים בהגה השלטון. ואנחנו רואים פה יחס אמביוולנטי בתורה למוסד המלוכה. מצד אחד, אי אפשר בלי מלוכה. בלי מלוכה, בלי הנהגה חזקה, העם הזה מדרדר, כמו שאנחנו רואים בספר שופטים, מדרדר מבחינה דתית, מוסרית וחברתית. מצד שני, מוסד המלוכה עלולה להצמיח אנשים מושחתים. כמו ששמואל מזהיר אותם, כשהם רוצים מלוכה, הוא אומר, הוא ייקח לכם את השדות, הוא ייקח לכם את הרכוש שלכם, הוא ייקח את הבנים שלכם שיעבדו אצלו, את הבנות שלכם שיעבדו אצלו. מה הפתרון לקונפליקט הזה, לדיסוננס הזה, בקשר למוסד המלוכה ביהדות? הפתרון נמצא במגילת רות. הבעיה, אם תרצו, נמצאת בספר שופטים, ואת הפתרון מציעה מגילת רות. מגילת רות שכאמור היא בתקופת השופטים, היא מלמדת אותנו איזה מלוכה או איזה אדם מתאים להיות מלך. מגילת רות אומרת לנו שכדי למצוא את המלך המתאים אנחנו צריכים לחפש מישהו שמוכן להקריב את עצמו למען האחר. אם אתה מחפש מלך שלא יידרדר לעריצות, לשחיתות, תחפש מלך, תחפש גנטיקה של אנשים שהם לא ייפלו בבור הזה של גאווה ושחיתות. אנשים שמוכנים להקריב מעצמם למען האחר. הרעיון של מגילת רות הוא לייצר שושלת משני בני אדם שמצטיינים בהקרבה עצמית, כדי להתמודד עם סכנת המלוכה. שני האנשים האלה זה רות ובועז. רות ובועז בעצם עושים משהו שמחבל באינטרסים האישיים שלהם. האינטרסים האישיים של רות היה להישאר במואב, להתחתן, להוליד ילדים, לא לסכן את עצמה אולי בכך שלא יהיו לו ילדים לעולם. והיא עושה את זה. בועז, האינטרס האישי שלו מבחינה ציבורית היה לא להתחתן עם רות, אז רק להכניס ראש בריא למיטה חולה, כל מיני סיפורים שהיא גיורת, מואביה, מה אתה צריך את זה, מה יגידו עליך, על בניך, והוא מקריב מעצמו.
מחבל באינטרסים האישיים שלו בשבילו. ומשני הענקים האלה, רות ובועז, יוצא דוד. אם שושלת מלכי בית דוד יאמצו את הגנטיקה, את ההתנהגות של הסבא והסבתא שלהם, אז תיכונן מלוכה חיובית בעם ישראל. ולמה היה צריך את האינטרמצו של שאול? טוב, שאלה מעניינת. נכון, אין לי תשובה על זה ככה בשלוף. אבל זה מה זה אם תרצו המטרה של מגילת רות, ועכשיו אנחנו מבינים ששני ההסברים שראינו למה נכתבה מגילת רות הם הסבר אחד. מה ראינו? ראינו הסבר אחד שמגילה זו נכתבה כדי ללמדך שכר שגומלי חסדים. הסבר שני, לייחס את שושלת דוד המלך. זה הולך ביחד. כדי ליצור את המלך האולטימטיבי, כדי לייחס את שושלת דוד המלך, אנחנו צריכים פה את מגילת החסד. כדי ליצור מלוכה חיובית, אנחנו זקוקים לשושלת של חסד. כי רק מלך שמגיע עם הערכים האלה, הוא יהיה מלך חיובי. כל מלך אחר עלול ליפול מהר מאוד לשחיתות ועריצות ודיכוי וכו' וכו'. ואגב, בואו נהיה כנים. הרעיון הזה לא תמיד הצליח. הרבה מצאצאיו של דוד, הרבה משבט יהודה שהיו מלכים, לא השכילו להגשים את החזון הזה של מלוכה חיובית. אבל זה הכיוון שמכוונת אותנו מגילת רות. יש בעיה, אין מלוכה בעם ישראל, תראו מה קרה בספר שופטים, צריכים מלוכה. מלוכה זה מסוכן, הנה הפתרון. הפתרון, הפטנט היהודי למלוכה, זה מלוכה מהסוג הזה. מלוכה של אנשים מאוד מיוחדים, שלא רואים את טובתם האישית בראש, אלא מוכנים להקריב את טובתם האישית למען האחר. לכן גם שני ספרים נפרדים. אם תרצו, מגילת רות היא החזרה בתשובה, היא הפתרון של ספר שופטים. זה קורה במקביל לתקופת השופטים. במקביל. תקופת השופטים מסמלת את המשבר. משבר חברתי, משבר דתי, משבר מוסרי, ובמקביל אליה נכתבת מגילת רות, שזה בעצם יהיה הנתיב הזה, המסלול הזה, שיפתור את הבעיה של החברה הזאת. כן. בעצם, ופה אני מוסיף מדבריו של הרב זקס, ספר מגילת רות גם נפתחת בעצם במשבר הזה של ספר שופטים. בואו נראה. רגע. כן. ספר שופטים נגמר בסיפורה הנורא של הפילגש בעיר גבעה ובזעזוע שפגע בעקבות זאת את העם כולו וחולל מלחמת אזרחים. המקרה נושא כבד דמיון לסיפור אחר במקרא, סיפור סדום. את ניסו תושבי העיר לתקוף את שני אורחיו של לוט. אני מזכיר לכם את הקשר בין סדום למגילת רות. כן? בעצם לוט, השורד מסדום, הוא אביהם של עמון ומואב, כן? מבנותיו. והמסר ברור כשמש,
אומר הרב זקס, כל מה שקרה לבני ישראל יציאת מצרים, שנות המדבר, כיבוש הארץ, הנפלאות והתלאות, לא עצר את גלישתו של עם הברית אל דרכיהם האיומות ביותר של שכניהם. והתשובה, הריפוי למצב הזה, זה מגילת רות. הסיפור מתרחש במקביל ספר שופטים, מוביל אותנו אל המלוכה, הפתרון אותו מציע לנו הספר, אבל השאלה היא איך המגילה עושה זאת. אז בואו נראה, מגילת רות מתחילה בעצם, חלק מהמשבר של ספר שופטים, מופיע גם במגילת רות. המגילה מתחילה מזה, שמנהיג משבט יהודה, אלימלך, לא לוקח אחריות על המצוקה הציבורית, הוא נוטש את עמו, ולאן הוא הולך? לשדות מואב. זאת אומרת, הוא הולך מהיהודים למישהו סדין אדום בעיני היהודים. המואבים שלא יבוא להם דור עשירי, עד עולם בקהל השם, כן? כי מה הם? הם אכזריים, הם אדישים למצוקתם של בני ישראל, כן? יש בהם תרבות של ניכור, אכזריות וגם זימה. הם לא קידמו אתכם בלחם המים, ואנחנו רואים גם וישב ישראל בשיטים ויחל העם לזנות את בנות מואב. יש בהם תרבות של אכזריות וזימה, ואם תרצו, האירוע הזה שפותח את מגילת רות, הוא בעצם מתחבר עם המשבר הגדול של ספר שופטים. שהיהודים הולכים בכיוונים לא טובים, ומתחילים יותר ויותר להידמות למואבים. אכזריות, ניכור, ופילגש בגבעה, כן? גם זימה נוראית. אבל מגילת רות, שפותחת אולי במילים קצרות בשבר החברתי, היא מסיימת גם בפתרון. הכישלון של המנהיגות של ספר שופטים, ואולי תחילת מגילת רות, זה בועז. בועז שהוא בן לשבט יהודה. למה זה חשוב שהוא בן לשבט יהודה? כי ספר שופטים פותח בכך שעם ישראל מחפשים איזה מושיע, איזה מנהיג. בואו נראה את זה ממש תחילת ספר שופטים. תחילת ספר שופטים כתוב כך, הפסוקים הראשונים בספר שופטים. ויהי אחרי מות יהושע, וישאלו בני ישראל בהשם לאמור, מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו? מי ינהיג אותנו? ויאמר השם יהודה יעלה, הנה נתתי את הארץ בידו. אבל לאורך ספר שופטים יהודה לא עולה. זאת אומרת, יש פה לכאורה אמירה שהשם אומר, תמליכו מלך משבט יהודה, אבל לאורך ספר שופטים זה לא קורה. ועם ישראל מדרדר לאכזריות ומשבר של דתי וחברתי וכו'. אבל הנה לנו מישהו מיהודה שמתחיל לעלות, וזה בועז. בועז הוא לוקח את האחריות על ההנהגה בסוף מגילת רות. כל מה שאומר העם מקבל, יש לו אחריות דתית, אחריות מנהיגותית, הוא גם מלמד אותם להתייחס יפה אל האישה הזרה, הגיורת, כן? האלמנה והגר, והיא באמת התפעלת מזה רות ואומרת, שעשית חסד להכירני ואנוכי נוכריה. היא נוכריה, אבל הוא מכיר בה, הוא מתייחס אליה, הראשון שמתייחס אליה במגילת רות. אז בעצם אם נרצה, המשבר הגדול של ספר שופטים זה חוסר מנהיגות, והאמירה היא שאנחנו מצפים משבט יהודה שהוא ייקח את המושכות לידיים, הוא ינהיג. בתחילת מגילת רות זה לא קורה, מנהיג משבט יהודה אלימלך בורח מהאחריות, אבל בהמשך מגילת רות זה קורה סוף סוף. יש לנו ריפוי לשבר הגדול. מנהיג משבט יהודה, בועז, לוקח את האחריות. תראו את ההבדל הגדול בין ספר שופטים למגילת רות. מהם הפסוקים האחרונים של ספר שופטים? בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. איזה פסוק מסיים את מגילת רות? הפתרון. ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. ספר שופטים אומר, אין מלך בישראל, מגילת רות מסיימת ואומרת, יש לנו את המלך המתאים. נולד המלך המתאים, דוד.
זה מתחבר גם למה שכתוב על יהודה, יהודה המקורי, הבן של יעקב, שהסיפור שלו גם כן מעדד במגילת רות, כאשר העם מברך את, זקני העם מברכים את בועז, שאשתו תהיה כמו, שיוולד להם בן, כמו, יהי ביתך כבית פרץ, יהי ביתך כבית פרץ, אשר ילדה תמר ליהודה. זאת אומרת, פתאום מעדדים פה את הסיפור של תמר ויהודה, במגילת רות, ועל יהודה, לפני שהוא פגש את תמר, כתוב וירד יהודה, יהודה ירד מאת אחיו. יש פה ירידה, גם מגילת רות פותחת בירידה, שכאשר אלימלך, שהוא משבט יהודה, יורד מאת אחיו. אבל, אז זוכרים את הבשורה הגדולה של תחילת ספר שופטים, שיהודה יעלה, זה קורה במגילת רות. כי, כמו שאמרנו, המנהיג משבט יהודה, הלא הוא בועז, כן? כתוב בסוף המגילה, ובועז עלה השער. יהודה בנו של יעקב ירד. יש אמירה שיהודה יעלה, וזה קורה, איפה זה קורה? לא בספר שופטים, זה קורה במגילת רות. עכשיו נחזור לפרשת במדבר. פרשת במדבר, למעשה ספר במדבר, הוא כולל בתוכו את הדרמות הגדולות והאירועים הקשים שליוו את המסע הזה. אנחנו רק בתחילת ספר במדבר, ובספר הזה אנחנו נגלה בהמשך את חטא המתאוננים והמתאבים והמרגלים וקורח ועדתו ומי מריבה והחטאים והעימות עם מואב ומדיין ובלק ובלעם ומעשה פנחס. היה ניתן לחשוב שהתקופה הזאת של עם ישראל במדבר היא תקופה טראומטית. זה כתם בעבר של עם ישראל. כמו שתיארתי עכשיו, הרבה חטאים קרו במדבר. אבל בנביאים אנחנו מוצאים ביטויים רבים שמשבחים דווקא את ישראל על המסע המוצלח שלהם במדבר. מצד אחד, ספר במדבר, יש בו הרבה חטאים. מצד שני, הנביא אומר, ירמיהו, הוא אומר, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלולותייך, לכתך חי במדבר, בארץ לא זרועה. בשיר השירים, מי זאת עולה מן המדבר, כתימרות עשן מקוטרת מור ולבנה מכל אבקת רוכל, אומר המדרש, תורה מן המדבר, משכן מן המדבר, סנהדרין מן המדבר, כהונה מן המדבר, לוויה מן המדבר, מלכות מן המדבר, וכל מתנות טובות שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל מן המדבר. הרב זקס רוצה לומר, למה ניתן לספר הזה, את השם, ספר במדבר? פשטות, זה אחת המילים הראשונות בפרשת במדבר. אבל הוא רוצה לומר רעיון נוסף. יש מושג פסיכולוגי, פסיכיאטרי, שנקרא טקס מעבר. כל תרבות מפתחת טקסים לציון מעברים ממצב אחד בחיים למצב הבא. מילדות לבגרות, מרווקות לחיי נישואין. בטקסים האלה יש בדרך כלל 3 שלבים. השלב הראשון הוא פרידה, יציאה סמלית מן המצב הישן. השלב האחרון הוא השתלבות, כניסה מחודשת לחברה בזהות החדשה, ובין השניים בא השלב המכריע. המעבר עצמו שבו האדם כבר השיל את זהותו הישנה, אך טרם עתה את זו החדשה. זהו שלב של לידה מחודשת, שלב של תמורה. זה שלב שהוא מעין שטח הפקר בין הישן והחדש. אם תרצו, שלב הנערות, שהוא משיל מעצמו את הילדות, אבל הוא עדיין לא בוגר. אם תרצו, תקופת האירוסין. אתה כבר לא רווק, אבל אתה עדיין לא נשוי. יש איזה שלב ביניים, שבו אם תרצו, הוא משמעותי, מבחינה פסיכולוגית, בשינוי שאתה עובר. אומר הרב זקס רעיון נפלא. לא סתם החומש הזה נקרא במדבר. המדבר הוא שטח ההפקר. הוא השלב של בין לבין. עם ישראל יוצאים מציביליזציה מצרית,
הם הולכים להיכנס לציוויליזציה כנענית ולבנות לעצמם חברה חדשה, אבל כדי שזה יקרה, הם צריכים לעבור את שלב הביניים, את טקס המעבר, את שטח ההפקר. והשטח הזה, בתקופה הזאת, זה תקופת המדבר. בואו נראה את לשונו של הרב זקס. המדבר, ארץ הפקר שאין בה תושבי קבע, אין בה ערים ואין בה סדר ציוויליזציוני, הוא המקום שבו עמדו בני ישראל לבדם עם האלוקים, השליחו את זהותם הישנה מאחורי גבם ולבשו זהות חדשה. בחברה יש תמיד מבנה והיררכיה, יש בה אנשים בעלי עוצמה, יש בה נטולי עוצמה, יש מעמדות, קסטות, סדרים ומדרגי סטטוס וכבוד. חשיבותו של המדבר בחיי הרוח של עם ישראל, במקום הזה הם חוו בעוז את מה שמעולם לא הרגישו קודם לכן, ואשר לא בקלות הרגישו שוב אי פעם, קרבת אלוקים בלתי אמצעית המחברת אותם אליו וזה אל זה. במדבר כולם היו שווים, כולם אכלו אותו מזון, מן מן השמיים, כולם שתו אותו משקה, מים מסלע ומבאר, לאיש עוד לא הייתה נחלה משלו, כי המדבר הוא שטח הפקר, אין לו בעלים, לא היה ביניהם שום סכסוך כלכלי או טריטוריאלי. המדבר אם כן לא היה רק מקום, הוא היה מצב של הוויה, רגע של סולידריות, חוליית אמצע בין השיעבוד במצרים לבין החיכוכים והאי שוויון החברתי, העתידים להופיע עם ההתיישבות בארץ. אידיאל שלא ישכח אף כי לא ישוב עוד להתממש במלואו במרחב ובזמן ממשיים. יודעים שבמגילת העצמאות כתוב במגילת העצמאות של מדינת ישראל, כתוב שבארץ ישראל קם העם היהודי. וכידוע זה לא נכון. הציטוט במגילה זה, בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. אבל האמת היא שונה. האמת היא שבמדבר קם העם היהודי. במדבר סיני. בני המדבר אנחנו. במקום הזה שהוא אחרי מצרים ולפני הארץ, שם קם העם היהודי. ותראו איך זה מתחבר להפטרה של פרשת השבוע. ההפטרה של פרשת השבוע, פרשת במדבר, היא מספר הושע. והיא מוכיחה את עם ישראל על בגידת האומה באלוקים ובברית ביניהם, אבל יש שם גם נבואת נחמה על חידוש הברית והפיוס ביניהם. שימו לב לפסוקים הבאים שמופיעים בהפטרה. רגע. לכן הנה אנוכי מפתח והולכתיה המדבר ודיברתי על ליבה ונתתי לה את קרמיה משם ואת עמק החור לפתח תקווה וענתה שמה כימי נעוריה וכיום עלותה מארץ מצרים והיה ביום ההוא נאום השם תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. יש פה איזה נבואה שגם אחרי שעם ישראל בגד בברית עם הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא יעביר אותנו שוב במדבר. מדבר נוסף, לא המדבר, מדבר סיני, זה המדבר נוסף. וההליכה הנוספת במדבר היא מסמלת את השינוי הגדול שתעבור החברה הישראלית. ואז הם עוברים, אם תרצו, מעמק החור לפתח תקווה. איך הם עוברים מעמק החור לפתח תקווה? הם הולכים דרך המדבר. למדבר, אם תרצו, המדבר זה תקופת המעבר. מעבר לפעמים בין תקופה לתקופה, ולפעמים גם מעבר מתקופה שלילית לתקופה חיובית, אבל גם התקופה של המעבר יש לה חשיבות גדולה. אם ניקח את זה למגילת רות, עם ישראל צריך לעבור מתקופת השופטים, שיש בה תופעות שליליות, לתקופת המלוכה. והחוליה המחברת, החוליה המתקנת, החוליה המרפאת
את התקופה הזאת, התקופה המכוננת לקראת המעבר למלוכה, זה מגילת רות. מגילת רות היא סיפור החסד של רות ובועז, הם המדבר של ספר שופטים. ספר שופטים צריך לעבור לחברה אחרת, ולצורך כך צריך מדבר. וספר מגילת רות זה שטח ההפקר, שהוא מתרחש ופועל במקביל לתקופת השופטים, ומסמל את המעבר בין השחיתות החברתית לכינון חברה צודקת וחומלת. המעבר ביניהם, המדבר שלהם זה רות. במאמר אחר הרב זקס מחבר את פרשת במדבר לחג השבועות, חג מתן תורה. כמו שאמרנו, כמעט תמיד הפרשה שלפני חג השבועות זה פרשת במדבר, כמו שזה קורה גם השנה. האם יש קשר? אז חז"ל מצאו קשר. בואו נראה את המדרש. וידבר השם משה במדבר סיני, כן, זה הפתיחה של פרשת השבוע של ספר במדבר. למה במדבר סיני? מכאן שאנו חכמים, בשלושה דברים ניתנה התורה, באש ובמים ובמדבר. באש מניין, והר סיני ישן כולו מפני אשר ירד עליו השם באש. אז נתינת התורה קרתה באש. במים מניין, שנאמר בשירת דבורה, השם בצאתך מסיר בצאתך משדה אדום ארץ רעשה, גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים. במדבר מניין, וידבר השם משה במדבר סיני. אומרים חז"ל, מה הקשר בין שלושת הדברים האלו? מדבר, מים ואש לתורה. למה ניתנה בשלושת הדברים הללו? אלא מה אלו חינם לכל באי העולם, כך דברי תורה חינם הם, שנאמר אוי כל צמא לכו למים, אשר אין לו כסף לכו שברו ואכולו. מה הרעיון של המדרש הזה? חז"ל במדרש הזה הם אומרים דבר מדהים, שיש משהו מאוד מאוד עקרוני שנולד במדבר סיני, בהר סיני, בנתינת התורה. דמוקרטיזציה של הידע. התורה היא לא נחלתם של אנשים ספציפיים. התורה היא נחלת כל עם ישראל, כולם. אין פערי מעמדות. כל הרוצה יבוא ויטול. אוי כל צמא לכו למים. בואו נראה את זה בלשונו של הרב זקס. זוהי הדמוקרטיזציה של הידע. האוריינות וידיעת החוק, כך חידשה התורה, לא יישארו עוד נחלתה הבלעדית של אליטה כהנית. לראשונה בהיסטוריה לכל אחד תהיה גישה לידע, לחינוך ולקריאה וכתיבה. התורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. התורה היא מורשתה של קהילת יעקב כולה, לא של קבוצה מועדפת בתוכה. ישעיהו אומר, וכל בנייך לימודי השם ורב שלום בנייך. החז"ל מספרים שהמושג חינוך חינם, חוק חינוך לכל, או בית ספר, זה המצאה ישראלית. המצאה ישראלית. כתוב בגמרא, זכור אותו האיש לטוב ויהושע בן גמלא שמו, שאלמלא הוא נשתכח תורה מישראל, שבתחילה מי שיש לו אב מלמדו תורה, מי שאין לו אב לא היה למד תורה. התקינו שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בכל פלח ופלח, ומכניסים אותו כבן ט"ז, כבן י"ז, ומי שהיה רבו כועס עליו מביא בו ויצא, עד שבא יהושע בן גמלא ותיקן שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, ומכניסים אותם כבן 6, כבן 7. זה נשמע לנו היום טבעי. מסתבר שגם באנגליה, שהייתה בתקופתו המעצמה המובילה בעולם, הונהג חינוך חובה חינם לכל רק בשנת 1870. איחור אלגנטי בין 1800 שנה ביחס ליהודה, יהודה כוונה היא לישראל. באותה תקופה בערך שבה פעל יהושע בן גמלא במאה הראשונה לספירה, כבר כתב יוסף בן מתתיהו על היהודים, בקרבנו אין אף איש אחד אשר לא יקל לו לספר את כל החוקים בעל פה מלפרש את שמו. כי כה הסכנו להגות בהם מראשית שהגיענו לבינה עד אשר נעשינו חרוטים בלבבנו. עד אשר נעשו חרוטים בלבבנו. יוסף בן מתתיהו אומר שבשונה מכל הדתות, התרבויות האחרות, אין ילד יהודי שלא יודע את כל החוקים. בכל התרבויות האחרות, המשפטנים יודעים את החוקים. אבל ביהדות, מערש הולדתה, כולם לומדים.
התורה היא של כולם, הידע הוא של כולם. כולם שווים בפני החוק, כולם שווים בפני לימוד החוק. מסיים הרב זקס ואומר כך, אם רצונכם ליצור חברה מכבדת כל בניה בשווה, דאגו שיהיה בה חינוך חינם ושווה לכל. זהו המסר שחז"ל מצאו בעובדה שפרשת במדבר נקראת לפני שבועות, אחר גם מזכירנו כי כאשר נתן השם לאבותינו את התורה, הוא נתן אותה לכל אחד מהם בשווה. לא במקרה הקדוש ברוך הוא נותן את התורה במדבר, כי המדבר היא סמל של שטח הפקר, כולם שווים במדבר. אין הבדלי מעמדות במדבר, לכולם יש אותה רמה כלכלית במדבר. התורה ניתנה במדבר כי גם התורה היא שווה לכל. אין אחד מיוחס יותר, מועדף יותר, התורה היא של כולם. עכשיו, אם נרצה, נחבר רגע את כל הרעיונות שאמרנו היום, אני חושב שהמכנה המשותף, המילה היא שוויוניות. המדבר הוא שוויוני, התורה היא שוויונית. רות ובועז מלמדים אותנו שהיחס לכל חלקי החברה, לעני ולגר, צריך להיות יחס מכבד ושוויוני. ואפילו מוסד המלוכה, שברעיון שלו הוא אנטי שוויוני, כי יש לנו מלך, מי ראוי למלוך? רק מי שמתייחס אל עצמו ולעם שלו ביחס שווה, ביחס שוויוני. גם הגיורת המואביה זכתה להזדמנות שווה במרוץ אל המלוכה. היא זכתה לכך שצאצאיה היו מלכים. אז אם נרצה לחבר את כל הנושאים שאמרנו היום, את ספר במדבר, המדבר הוא מקום שווה לכולם, התורה ניתנה במדבר, התורה שווה לכולם. ספר שופטים מתאר מצב של חברה לא שוויונית, של חברה לא אכפתית, והתיקון שלה הוא מלוכה. אבל איזו מלוכה? זה מציע לנו מגילת רות. מלוכה שוויונית, שמתייחסת לכולם בכבוד, ומוכנה להקריב מעצמה למען האחר. שנזכה בעזרת השם לחברה מלוכדת ומאוחדת ושוויונית ומכבדת, ובכך נזכה לגאולה. תודה רבה על ההקשבה.